כן, היה נחמד. מה זה מעריץ שלה? את לא מבינה, אבל... אני יודעת, אני רואה כל דבר. אין הופעה, אין מקום שהוא לא נמצא, לא קיים דבר כזה. לא קיים. בתמונות, וזה הכל. וסרטונים, ובהקדשות. ובאיזה כתבה שהיא נמצאת, ישר הוא עושה כישורים. הכל. איזה מעריץ אחד ששרית חדד, שי קוראים לו. כן, הוא חבר שלי בפייסבוק, פעם אחת רציתי את ההופעה שלה, ולא ידעתי מתי היא ומתי זה, שלחתי לו הודעה בפרטי. אתה אוהבת אותה גם? אני מתה על שרית חדד. כן, עכשיו שהייתה את ההופעה שלה ושל אייל ושל... אני אוהבת, חייתי.